מוריי ורבותיי, נקבל בברכה את בני החכם משה ליאון. דם להם בשווי. אני לא יודע למה אני כאן, למה אריה דרעי ואביגדור ליברמן בחרו אותי להיות בובה שתנהל את העיר. אני מגבעתיים, שום דבר פה לא מכיר. אולי מישהו יסביר לי מה זה השתנור, ועדיין לי לגמרי לא ברור. בהר חומה יש חומה, ואיפה זה קריית יובל? כי בלי הווייז אני לגמרי מבולבל. אולי אחד מכם מזכיר במקרה דירה קטנה בעיר, אולי רק כמה חודשים עם מקום גדול לכל השותפים, נפריח סיסמאות ריקות, נמציא גם איזה סלוגן טוב, נעשה לכם סיבוב קטן ונעזור. אם תבחרו בי לראשות העיר, תקבלו 3 בדיוק אותו מחיר. את הקומבינות תוך שנייה נחזיר, נהפוך את ספרא לכיכר תחריר, בלי פסטיבלים ושטויות ובלי הצעירים, נשוב אל הימים הישנים והטובים. חם איבט, אתה הבאת את החתול? כן, זה בשביל ויראליות.